אגב, אני יודע שזה על הזין המת שלך, אבל... אדם חייב איזה 500,000 שקל לכל מיני אנשים. יש תוכנית? לא, אח שלי, מה המצב? תשמע, אני נפגעתי קצת בלי כלום, הדבר היחיד שיש לי זה ההפקה הזו שאז הבאת לי מהודו, ואני זוכר שאמרת לי שזה ממש מסוכן לעשות את זה בזהירות, אבל אין לי שום דבר אחר, אז אני חייב לקחת את זה. אז אני חייב שתגיד לי, אני לא זוכר אם אמרת לי חצי כפית או כפית אחת, אם אתה יכול להגיד לי כמה שיותר מהר, כי אני ממש חייב לקחת את זה עכשיו. ושוב, תודה שהבאת לי את זה, אחי, אתה תמיד מציל החיים. הוא לא יענה. אלק, הייתי בתקופה לא טובה. איזה, באמת, תירוץ גרוע. ממש. כן, כאילו, בן אדם לא רוצה אותך יותר. אז קרה, גם אחרי שהוא היה עם נוגה כל התקופה הזאת. כן. תגידי, המפתחות אצלך? נכון, אתה לא מקשיב לי? אני מקשיב לך, בואי, מה יש לך? תקשיבי, הם לא מתאימים, הם לא צריכים בכלל להיות ביחד. אני לא מבין איך הם מחזיקים מעמד כל כך הרבה זמן. גם כאילו עכשיו היא אומרת שאנחנו לא מפרגנות. למה לשקר נחשב לפרגן? מה, דן? מה? אמרת שתנסה. מה את רוצה? אני עונה לך. כן, אתה עושה כאילו, אתה עושה לי טובה. אני מנסה, בסדר? אני ניסיתי, כל הדייט המוזר הזה אני ניסיתי. אבל גם לנסות יותר מדי זה לא טוב. לפחות אני מנסה באמת. ובגלל זה זה מרגיש לא אמיתי. נועה, תקשיבי. אני כל הארוחה הזאת חושב על זה. לא, אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו כל הזמן מדברים על זה. אבל מה את רוצה, שאני אתעלם מזה? הנה, את כל פעם סותרת את עצמך. כל הזמן את אומרת שאת רוצה שאני אגיד מה אני מרגיש, ואת לא רוצה לשמוע. כי זה לא מה שאתה מרגיש, זה מה שאתה תמיד עושה, גם עם כל החברות הקודמות שלך. מה את רוצה לדעת על חברות קודמות שלי? תגידי, את יכולה להיט רגע, נועה. נועה, אנחנו חייבים לדבר על זה. נועה, אני לא מתכוון לרדוף אחרייך. כוסימה שלי. צריכה לשתות את זה, זה יאפס אותך. יאפס אותי? אחרי לילה כזה חייב. אז אולי אתה תשתה? דן, את רוצה להגיד לי שאת לא זוכרת? מה? אני מצטער. זה היה בטעות. מה? אנחנו התבלבלנו בכוסות. זה בגלל ששתית, דן. בגלל ששתית. לא, אתה שתית, אתה לא זוכר? היית ממש מוזר, וניסיתי לעזור לך. לא, דן שלי. את שתית. והיה לך מוזר כי באת לא בטוב. לא, אתה סתם... אדם, אין לי כוח לשטויות שלך על הבוקר. למי את מתקשרת? לגבי. שוב, דן. שוב. רוצה להגיד לו שהכל בסדר. מה אתה עושה? תלכי לנוח, אחר כך תתקשרי אליו. אני לא כועס. באמת, לא על החובות, לא על החינוך הנהדר שלך. מה שכן, מירב אמרה לי שהתקשרת אליה ביום שמצאו אותך. אליי לא התקשרת. התקשרת למירב. למה לא התקשרת אליי? מה, לא הייתי איתך בכל פאקינג ריב שהיה לך עם אמא? לא שפרתי עליך מספיק כסף? למה לא התקשרת אליי? יש לך בעיה איתי? כן! יש לי בעיה איתך, יא חתיכת ילד תחת! לא, נו, תחכי רגע. עזוב אותי כבר!
נועה, די! די! בסדר, הכל בסדר, מה יש? לא, הוא מטריד אותי. מה, את רצינית? תקשיב, נראה לי כדאי שתבוא. אחי, חברה שלי, הכל טוב. אני לא מכירה אותו. תבואי נלך פה. תקשיב, עוד שלוש... בואו נצביע, אני מהרעיון. היי, מה אתה עושה? בוא'נה, תרד מהפסים, אה? זה נגמר. משוגעת.